שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של הדשא של השכן. כפי שכולם יודעים, הדשא של השכן הוא יותר ירוק, והפעם אני רוצה להסביר למה כן צריך להסתכל על הדשא של השכן. כי לא להסתכל על הדשא של השכן, זה כולם אומרים, אל תסתכל על הדשא של השכן, הדשא של השכן רק נראה יותר ירוק, הדשא של השכן תמיד יהיה יותר ירוק. ובעצם כדי לעשות את זה מעניין, אז אני רוצה להסביר למה בעצם כן צריך להסתכל על הדשא של השכן. ואני רוצה בעצם לחדד את העניין ולומר שמצד האמת אין אפילו בן אדם אחד בעולם שלא מסתכל על הדשא של השכן. ואני אחדד עוד יותר, גם אם לאדם לא היו שכנים, גם אז האדם היה מסתכל על הדשא של השכן שלו. זאת אומרת, אני אחדד עוד יותר, גם אם היה קיים רק בן אדם אחד בעולם, גם אז האדם היה מסתכל על הדשא של השכן שלו. מה זאת אומרת? הנושא הוא מאוד פשוט. ברגע שבן אדם, מה המהות של להסתכל על הדשא של השכן? המהות של להסתכל על הדשא של השכן פירושו שיש כרגע מציאות, ושהאדם לא מספיק מרוצה מהמציאות הזאת, והוא מסתכל על המציאות אחרת ואומר המציאות האחרת תהיה טובה יותר. עכשיו, זה לא משנה אם המציאות האחרת באמת יותר טובה, וזה לא משנה אם הדשא האחר הוא באמת יותר ירוק. מה שמשנה זה שיש כרגע מציאות, ושאדם מסתכל על מציאות אחרת. לדוגמה, יש פה עכשיו יד ימין, בן אדם מסתכל על מציאות אחרת שבה יד ימין נמצא במקום אחר, והוא חושב שהמציאות האחרת תהיה יותר טובה. הרעיון של להסתכל על הדשא של השכן פירושו שהאדם מסתכל על מציאות אחרת שהיא לא המציאות של הרגע הזה, ושואף להגיע אליה וחושב שהיא תהיה יותר טובה. עכשיו, זה בעצם אומר שאין אפילו בן אדם אחד בעולם שלא מסתכל על הדשא של השכן. ולמה? כי כל בן אדם ובן אדם בעולם שעושה כל פעולה ופעולה, כל פעולה, זאת אומרת כל פעולה, כל בן אדם שקם ועושה פעולה, כל בן אדם שקם הבוקר, כל בן אדם שהולך, כל בן אדם שמדבר, יש בזה פרספקטיבה של להסתכל על הדשא של השכן. ולמה זה נקרא להסתכל על הדשא של השכן? כי בן אדם עושה פעולות כאשר הוא חושב שהפעולות האלה יביאו את המציאות להיות יותר טובה. זאת אומרת, לדוגמה, בן אדם מדברים איתו ואז הוא עונה. למה הוא עונה? כי הוא חושב שאם הוא יענה, המציאות תהיה יותר טובה. אם האדם היו מדברים איתו, והוא היה חושב שאם הוא יענה זה יהיה פחות טוב, או שהוא היה חושב שאם הוא יענה, אז יהיה טוב בדיוק כמו שהוא לא עונה, אז הוא לא היה עונה, למה לענות? אבל הבן אדם בכל זאת שמדברים איתו, הוא עונה. למה הוא עונה? כי מבחינתו, אם הוא יענה, יהיה יותר טוב. עכשיו, זה בעצם נקרא שאדם מסתכל על מציאות אחרת, וחושב שתהיה יותר טובה מהמציאות של עכשיו. וכל הפעולות בעולם, מכל הסוגים, כל מה שבן אדם עושה, זה בגלל שהוא מסתכל על הדשא של השכן. ומצד האמת, זה טוב מאוד שאדם מסתכל על הדשא של השכן, כי כל האינטראקציה של העולם הזה היא על ידי זה שהאנשים מסתכלים על הדשא של השכן. זאת אומרת, אם האדם לא היה מסתכל על הדשא של השכן, וניקח את זה לקצה, הרי מה אומרים? אומרים, אל תסתכל על הדשא של השכן, תשמח בחלקך. אבל אם אנחנו ניקח את זה לקצה האחרון, זאת אומרת שאדם ישמח בחלקו בשלמות ואף פעם לא יסתכל על הדשא של השכן, וניקח את זה לקצה האחרון, דיינו נעשה את זה בקיצוניות עד הסוף, בעצם האדם יגיע למוצב תודעתי שבו הוא בכל רגע ורגע מרוצה במציאות בשלמות, בשלמות מוחלטת, והוא לא רוצה שום דבר. עכשיו, אם האדם לא ירצה שום דבר, ממילא לא יהיה שום אינטראקציה, האדם לא יאכל, לא ישתה, לא יזוז, לא ידבר, לא יעשה שום דבר. עכשיו, יכול להיות שזה טוב, יכול להיות שזה רע, אבל צריך להבין שכל האינטראקציה של העולם, מכל הסוגים, מכל המינים, זה הכל תוצאה של זה שהאדם מסתכל על הדשא של השכן. האדם מדמיין במחשבתו מציאות אחרת שיותר טובה מהמציאות של עכשיו, והוא מסתכל עליה ועושה אותה. וממילא זה אומר שהאדם חייב להסתכל על הדשא של השכן. מי שרוצה להתקדם בחיים חייב להסתכל על הדשא של השכן. ובן אדם צריך להבין, גם אם הוא היה לבד בעולם, כדי להתקדם בחיים הוא צריך להסתכל על הדשא של השכן. מה זאת אומרת? כי האדם של הרגע הזה והאדם של הרגע הבא זה שני אנשים שונים. זאת אומרת, אני של עכשיו ואני של לפני רגע ואני שבעוד רגע זה שלושה אנשים. כל רגע ורגע של מציאות זה בן אדם אחר. עכשיו, ברגע שבן אדם הולך ועושה איזו פעולה, הוא בעצם מדמיין שאם הוא יעשה את הפעולה הזאת, אז הוא במציאות של עשיית הפעולה ירגיש יותר טוב מאשר הוא במציאות שהוא לא עושה את הפעולה. זאת אומרת, האדם
בעצם תמיד מדמיין את הדשא של השכן. כשבן אדם אפילו מרים את היד, זה בגלל שהוא חושב שאם אני ארים את... הוא בעצם מסתכל על השכן. מה זה השכן? השכן זה הוא בזמן רחוק יותר. והאדם מסתכל על עצמו בזמן רחוק יותר, האדם מסתכל על עצמו בצורה אחרת יותר, וחושב שזה יהיה יותר טוב, ולכן הוא עושה את זה. אפילו ברגע שבן אדם סתם לובש חולצה, מחליף מצבע לצבע, למה זה? כי אתה מסתכל על הדשא של השכן, כי אתה מסתכל על מישהו אחר, שהוא במקרה אתה, שהוא נראה כמוך, ואתה מדמיין אותו עם חולצה אחרת, ואתה אומר, וואלה, חולצה אחרת היא יותר יפה, אז בוא נשים עכשיו חולצה אחרת יותר יפה. זאת אומרת, אתה הסתכלת על הדשא של השכן. אתה לא היית שמח בחלקך, ואתה חשבת שמשהו אחר יותר טוב. וכל הפעולות בעולם, וכל הסוגים, זה תמיד, יש בהם פרספקטיבה של הסתכלות על הדשא של השכן. ולהסתכל על הדשא של השכן זה טוב, וטוב שכך. עכשיו השאלה נשאלת היא, טוב, מה עושים עם החסרונות של הסתכלות על הדשא של השכן? כי מצד אחד יש יתרונות. אם בן אדם לא יסתכל על הדשא של השכן בכלל, לא יהיה שום אינטראקציה, כי עוד פעם נחדד, להסתכל על הדשא של השכן פירושו לחשוב שיש מציאות יותר טובה מהרגע הזה. וברגע שבן אדם חושב שיש מציאות אחת אפילו יותר קטנה שהיא טובה אפילו טיפה יותר מאשר הרגע הזה, זה נקרא שהוא מסתכל על הדשא של השכן. ובעצם אם בן אדם ייקח את זה לקצה, אז לא יש שום קיום. ואף על פי כן, לכן בן אדם כן מסתכל על הדשא של השכן. והשאלה היא, זה בעצם מה השלמות? כי מצד שני, יש פה גם חיסרון. ומה החיסרון? החיסרון הוא שברגע שאדם מסתכל על הדשא של השכן, אז הוא אף פעם לא מאושר. כי מי שיתבונן היטב יראה שהאדם לעולם לא מאושר. ולא משנה מה שיהיה לאדם. בשום דבר בעולם, האדם אף פעם לא מאושר. גם אם יתנו לאדם את כל העולם ומלואו, הוא לא יהיה מאושר. אם האדם יהיה בריא בשלמות, הוא ירצה לא להיות בריא. אם האדם יהיה חולה בשלמות, הוא ירצה להיות בריא. אם האדם יהיה עשיר, הוא ירצה להיות עני. אם הוא יהיה עני, הוא ירצה להיות עשיר. האדם נהנה מהדואליות, מהנפרדות שיש. כי בן אדם רוצה לשלב בתוכו את כל הכוחות. ולא משנה מה ש... והרון הוא פשוט. לא משנה מה שיהיה לבן אדם, הבן אדם תמיד ירצה דבר אחר. כי הבן אדם תמיד מסתכל על הדשא של השכן. ניקח את זה להקצנה. לא משנה מה יהיה לאדם, האדם תמיד יסתכל על הדשא של השכן. והדבר הזה בעצם יוצר סבל מתמיד, חוסר אושר מתמיד. והשאלה היא, זה בעצם מה עושים? כי מצד אחד אנחנו כן רוצים להסתכל על הדשא של השכן כדי להתקדם, כדי להתפתח. מצד שני, ההסתכלות על הדשא של השכן יוצרת סבל, כי האדם לעולם לא מרוצה. וגם ניקח את זה, כמו שאמרנו שכולם כל הזמן מסתכלים על הדשא של השכן, צריך להבין שגם לכולם לעולם יש את החיסרון של ההסתכלות על הדשא של השכן, כי אף אחד בעולם אף פעם לא מרוצה. וכל בן אדם ובן אדם יכול לשבת עם עצמו ולשאול את עצמו, מה הוא אותו דבר? שאם יהיה לי אותו, אני אהיה מרוצה בשלמות. ואם האדם יחשוב על השאלה הזאת, הוא יראה שאין דבר כזה. אין אפילו דבר אחד בעולם שאם יהיה אותו לאדם, הוא לא ירצה יותר שום דבר. לא משנה מה שיהיה לבן אדם, לא משנה, וזה כולל כל דבר. כל דבר כולל כל דבר. לא משנה מה שיהיה לבן אדם, הוא תמיד ירצה משהו אחר יותר טוב. וזה בעצם אומללות נצחית. האדם נמצא במצב רגשי של אומללות נצחית, כי לא משנה מה שיתנו לו, אף פעם לא מרוצה. והשאלה היא, זה מה עושים? והתשובה היא שצריך בן אדם לנסות לחבר את ההפכים. מה זאת אומרת לנסות לחבר את ההפכים? בן אדם צריך להביא את עצמו למצב שמצד אחד הוא גם רוצה תמיד טוב יותר, וטוב שכך, כי ככה יש תמיד אינטראקציה, וגם מצד שני בתוך תוכו אין לו שום רצון, הוא לא רוצה שום...